אנחנו נעשה משהו שבטח כל אחד בישראל עושה וחושב, וכל אחד בדרך שלו משהו יכול לפעול. אז זה מציג ומגיש ומתחנן ומתפלל לשובו של גלעד שליט. ואנחנו עושים את זה, כל אחד בדרכו שלו, אנחנו עושים את זה במוזיקה. מוזיקה זה גם סוג של תפילה, נכון? סוג של תפילה. וזה שיר שאומר אנחנו לא צריכים. את השיר הזה כתב אבי קורן, שהיה פעם בלהקת הנחל, ואת הלחן כתב שמואל אימברמן, שהוא למעשה במאי סרטים. וכתבו את השיר הזה לפני המון המון זמן, וכמו הרבה מאוד שירים, כמו ירושלים של זהב ועוד כל מיני שירים, מאוד מאוד מתאים לדברים שקורים עכשיו. מי שמכיר מוזמן להצטרף. לא צריכים, אנחנו לא צריכים, זה נקרא. מוקדש באמת בתפילה ש... איך אמרה אימא שלו, שהיא חזקה כמו, לא יודעת כמו מה, שהיא מקווה שאת היום הולדת הבא יחוג בארץ. יחוגו בארץ. עוד דבר גם שאימא שלו אמרה שאותי באופן אישי מאוד מרגש, כאימא בעצמי, היא אמרה, היא מתפללת שגלעד שליט יחזור להיות הבן הפרטי שלה. כמה שזה חזק. כבר יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילה מכל. מה עוד נבקש, אמור מה עוד, כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים. ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים. ותן שיחזור שוב אל הביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו אלף צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה. כבר יבשו עינינו מלבכות, אמור שכבר עמדנו במבחן. את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים. ותן לנו לשוב ולראותו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק ביתו, ובאביב פזר לנו פרחים. ותן שיחזור שוב אל ביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים.